Ale to je kabel, je to jen. Tak samé, chyber, ta sukce trash! Ma. שלוש פה בחדרה חוגג לי בו היום מה? מה? מה נשמע? מה נשמע? מצוין מצוין אני מרגיש נפלא מרגיש נפלא מרגיש נפלא מרגיש נפלא יותר חזק מה? מה נשמע? מצוין מצוין אני מרגיש נפלא מרגיש נפלא מרגיש נפלא נכנס למסיבה ואז יוצא על איש ויוד הנה זה לא שפויה אמרה שהיא צריכה לחזור ללוב אמרתי לה לבוא אליי הביתה לסיור הראתה את האולפן אמר זה היה הרבה ציור שמעתי את המכנס אמר זה היה הרבה ציור זה מילים נמוך אבל עם יופי של חיוך אמרה יש לי חבר והוא כועס עליי אוף הוא רוצה למצוא אותי אני במרכזית כמו לא יודע כל כך הרבה כינר זה לא נורמלי רק שמישהו לא יירה בי כמו רבי כשהייתי בתיכון עשיתי כסף למישות לכל אורבי, ברבי? היי, אני כותב שורות והוא דוחף אותם לאף אז כנראה אנחנו לא על אותם אותיות דיבר בלי השלכות, לא יכול להיות אנחנו שיטה חדים בדלת שלו פה במינוס מה? מה נשמע? מצוין מה איתך? מצוין אני מרגיש נפלא מרגיש נפלא מרגיש נפלא מרגיש נפלא חבר'ה תעשו קצת רע